טוב, יום הפאי היום זה יום ההולדת של איינשטיין. בואו נראה מה עשינו בבית ספר אלונים. אז קודם כל יום הפאי הוא יום ההולדת, 14/3, זה גם סימון של פאי בגיאומטריה. אנחנו עושים פה עמדת סלפי, וכמובן מפעילי התחנות מאיינשטיין. אנחנו רואים את מפעילי התחנות שבוצעו בבינה מלאכותית. יש לנו מפה, כל אחד לאן הולך. אנחנו רואים מי עושה את חידות המתמטיקה, מי מנהל את הפרויקט, אוי זה אני, מי עושה את הדומינו. יש לנו הרבה 15 תחנות שעושות את הבינה מלאכותית. בכדי להשלים את הנושא של בינה מלאכותית, התלמידים גם באים ובעמדת בינה מלאכותית הם גם עושים כל מיני תמונות של איינשטיין ובינה מלאכותית, וזה ממש נראה ממש טוב. הנה לדוגמה תלמיד. יש לנו גם פינות משחק זיכרון. יש לנו גם פינת מגנטים, בעצם שאנחנו לוקחים מגנטים ולפי מספר הפעם, מי שזוכר 3.14159 מדביקים את המגנט. וכאן התחרות, מי זוכר יותר. מקום ראשון שלנו 115 ספרות אחרי הנקודה, וכל אחד בא ומנסה לזכור כמה שיותר ספרות של פאי. בתחנת המישוש יש לנו קופסה, מכניסים את היד בלי לראות, ובעצם יש לנו גם מספרים וגם פאי שהם צריכים למשש, להכניס את היד ולהוציא ולגלות. כמובן שאנחנו לא מוותרים על באולינג של פאי. החבר'ה פה יורים כדורים לתוך בקבוקי פאי 3.14 וממש משחקים ונהנים. בדומינו, תרגילי הפאי, אנחנו נשחק במשחקי דומינו ונחבר כל מיני מושגים של גיאומטריה, מעגל, פאי, ונעשה גם תרגילים שונים. איך אפשר לכל הצבעים שבינינו, דפי צביעה שקשורים לפאי ומתמטיקה, ממש לתת אווירה של מוטיבציה לאהוב את המקצוע. בתחנות הפאזלים שבנינו, הכל תלמידי כיתות ו' בנו את זה. תחנות הפאזלים שבנינו, ופה תודה לאפרת, אנחנו עושים פאזלים של איינשטיין. שאלות מתמטיקה, אי אפשר בלי איינשטיין והמתמטיקה שלו. ממש לבוא ולפענח את המטריצות שלנו לכיתות ד' ו' זה מתאים. תכף נוריד גם את האלפים ונסביר להם. איך אפשר בלי קליעה למטרה? קצת לשחק, קצת לקלוע. בואו נראה מה כתוב. אלונים, מצוין. מה זה? 3 נקודה. מה יקרה בהמשך? אז תודה שבחרתם ביום הפאי לבוא אלינו תלמידים. היה ממש כיף. אלברט, אני בטוח שאתה גאה בנו.